התעוררנו לקראת 6:30 מהצבע האדום הראשון, כשמיד הבנו שזה לא צבע אדום רגיל, כי זה היה, לא התלווה אליו הבום הרגיל, אלא פשוט רעש מטורף של מתחים. הדבר הראשון שעשינו זה רצנו החוצה לשלוף את הקטן מהסוכה, ואז לשלוף את שאר הבנות מהחדרים שלהם, להעביר את כולם לממ"ד. מתחים כאילו לא רגילים, זה לא היה יום רגיל. כשמיד התחיל להתלוות רעש נוסף חדש שאנחנו לא הכרנו, שזה הרעש של הנשק קל, ירי בלי הפסקה. ב-9:20 בערך אני קיבלתי טלפון מהחמ"ל, משגית, כשהיא מבקשת ממני להגיע. הייתה מאוד קצרה וחדה במילים שלה, אז מיד הבנתי שזה משהו באמת רציני, שיש פצועים. ברגע שיצאתי החוצה הבנתי את העניין. זאת אומרת, כשרצתי מהבית שלי לחמ"ל, שזה בעצם לחצות את השכונה, לחצות כביש ולהגיע לחמ"ל, זה יחסית די קרוב, שמעתי את הקולות ירי, כאילו, את השריקות, את הקולות ירי, וראיתי את כולם מתחבאים וכאילו תופסים מחסה. בתוך החמ"ל פגשתי את החבר'ה שלנו. את אורי עם פציעת ראש ופציעה ברגל. כבר היה חבוש, אז אני לא ראיתי דם ניגר, אבל אורי היה ממש בהכרה. הוא היה שבור נפשית ממש, כי הוא כבר ידע על המוות של אמיר. דני אפשטיין, מצאתי יושב על הרצפה, בצוואר, עם פגיעה בצוואר. אני יודעת שקליע חדר לצוואר שלו. הצוואר כבר היה נפוח, והוא ממש רייר וירק המון מעורב עם דם, ממש ירק דם. דני היה בהכרה מעורפלת. הצלחתי לדבר איתו, לתקשר איתו. הוא דיבר מאוד מעט, הוא התקשה קצת לנשום, היה לו קשה. אני הבנתי שצריכים לצאת משם, זה לא... אין שום דבר שאפשר לעשות כדי לעצור להם. אין דם שצריך לעצור, אין לנו שום דבר כדי לעזור, חוץ מזה תחבושת אישית ועירוי, שזה בעצם לא ממש עוזר. ברגע שאני הבנתי משגית שמד"א לא מגיעים, כי דיברתי איתה והיא אמרה לי, ליאורה, אנחנו כבר יותר משעתיים מחכים למד"א, אז אני פשוט מאוד הודעתי לשגית ולכל מי שנמצא שם שאני לוקחת אחריות על עצמי, ואני לוקחת את הרכב האישי שלי ואנחנו יוצאים משם. דני בוודאות היה בסכנת חיים. דני היה עם צוואר נפוח, בצקתי מאוד, אבל החשש שלי היה שהוא פשוט מאוד מהנפיחות על הצוואר, לוחץ על קנה הנשימה והוא הפסיק לנשום. והוא היה בדרך לשם. העמסתי את שניהם על הרכב הפרטי שלי. ביקשתי שיצטרף אליי עוד מישהו, בחור בשם דודי רגב, הסכים להצטרף אלינו. אני נוהגת. העמסנו את שני החבר'ה ואת דודי על הרכב. הייתי ממוקדת מטרה. שמעתי המון ירי. ראיתי בזווית מהעין כמה חבר'ה של הכיתת כוננות עם נשקים שלופים במסתורים של פחי אשפה, שרצתי ביניהם כדי להביא את הרכב, לחזור. פגשנו את אחד מחברי כיתת כוננות, שפתח לנו את השער, והוא פשוט אמר לי, תיסעי מהר, לא משנה מה את רואה בדרך, תעברי דרכו. לא לעצור. בקו זיקים, ליד קיבוץ זיקים, חיכו לנו אמבולנסים של מד"א. פצועים עלו עליהם ונסעו לבית חולים. אחר כך הבנתי בדיעבד שפינו אותם לאסותא. ואני פשוט מאוד, בידיעה שאין לי איך לחזור ולי שום דרך לחזור לקיבוץ, פשוט המשכתי לעבודה. פוגשת בבית חולים מהומה. המולה, המון אנשים, קודם כל העובדים הגיעו על דעת עצמם, שזה היה דבר משגע ומדהים, כאילו לא חיכו שיקראו להם, כולם כבר היו שם. המון בלגן וכאוס, כי כמות כזו של נפגעים, אני לא חושבת שבאף תסריט אימה לא דמיינו אותו, אז להשתלט על כל העניין הזה, על כל המערך, מבחינת ציוד, מבחינת דמים, יש כל כך הרבה דברים שלא חושבים עליהם וצריך להתמודד איתם בלי לדעת אותם מראש.